בבקשה. שלום, משפחת שטרודל. לא, אני מצטערת. הברטנו, כרוכית. אולי זה השם הפרטי שלי, הפרקסת, תסתכלי באלף. לא, אני מצטערת, אתן לא ברשימה. ברור שאנחנו ברשימה, חמודה. תבדקי שוב, שטרודל. לא. תקשיבי לי טוב, מותק. אנחנו הקרדשיאנס הישראליות, אנחנו כוכבות רשת, זאת הבת שלי, כוכבית, זאת צולמית, ואת מאוד מעכבת אותנו. אני מצטערת, אתן לא יכולות להיכנס. את מה זה הולכת להצטער? יש לנו אלפי עוקבים. אם לא מאות. אם לא עשרות. ואנחנו הולכות לעשות לך שיימינג? בושות. בנות ניידים הרם ולייב. ערב טוב לכולם. שימו לב לבחורה עם השחור. גועל נפש.